השיטה הבאה לגרור את הלקוחות אליך לחנות או לאתר, זה להציע להם לטעום משהו. זאת אומרת, לתת להם טעימה. כי אם אתה רק מוכר, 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 באיזשהו רגע זה דוחה. צריך גם לתת משהו בנוסף למחירות. בוא נראה מה אתה יכול לתת ללקוח שלך בתור טעימה. אם אתה מוכר רכבים, תן לו טסט דרייב. אם אתה מוכר אוכל, תן לו לטעום את המוצר שלך. אם אתה מוכר קורסים, ספרים וכו', תפתח חלק מהקורס, תפתח חלק מהספר, כדי שהוא יתאם ממה שאתה מוכר. יכולת לטעום ממה שאתה עושה, מגדילה באופן מאוד משמעותי את המחירות. 90% מהמוצרים לא נמכרים רק בגלל שאנשים לא יודעים מה יש בפנים, איך זה נראה בפנים, מה הטעם של זה, איך להשתמש בזה, בשביל מה זה בכלל. זאת אומרת, אם אתה נותן לבן אדם לטעום, אתה חד משמעית מעלה את המחירות שלך. אפשרות נוספת, אם אתה לא יכול להמציא מה לתת לטעום ללקוח, אם המוצר שלך בכלל לא ניתן לטעימה, או לבדיקה, או לטסט דרייב, נניח אתה מוכר פצצות אטומיות, ולא ניתן לבדוק את זה בפועל בשטח. אז אפשרות לתת ללקוח לעשות סיור במפעל, בעסק שלך. זאת אומרת, להראות לו איך עושים את זה, לפחות לגעת, למשש. אם אי אפשר לעשות סיור, אתה מצלם את המפעל, את תהליך הייצור, ומעלה את זה ליוטיוב. זאת אומרת, בצורה כזו או אחרת, לתת ללקוח אפשרות לראות את מה שאתה מתכוון למכור. בצורה כזו או אחרת, להביא את המוצר שלך כמה שיותר קרוב ללקוח, כדי שהוא יתאם את זה. מה עשתה לא מזמן חברת פורש לרכבים? היא יצאה עם רכב חדש, ולקחה את הרכב לאזור מגורים מאוד יוקרתי, וצילמה את הרכב הזה עם כל הבתים. זאת אומרת, עם הבית הזה, צילמה אחרי זה את הרכב בבית הזה, עם הבית הזה, ואת כל הצילומים האלה היא שלחה לאנשים שגרים בבתים האלה. זאת אומרת, תראה איך הרכב הזה ייראה ליד הבית שלך. זאת אומרת, מין טסט דרייב כזה. וגם מאחורי הגלויה הזאת, היה רשום שביום שישי ושבת וראשון, יהיה אפשר לנסוע לעשות טסט דרייב על האוטו הזה כאן באזור שלך. זאת אומרת, הם פשוט לקחו והביאו את האוטו הזה ממש לצרכן שהיה יכול להרשות לעצמו לקנות את הרכב הזה לאזור מגורים יוקרתי. מהלך גאוני לפי דעתי, שצריך גם אתם שתחשבו איך אתם משתמשים ברעיון כזה או דומה לו בעסק שלכם, להביא את המוצר שלכם כמה שיותר קרוב ללקוח שלכם. מה בתור בונוס עשה פורש באותו אזור מגורים? הוא אמר, למי שכבר יש פורש, אנחנו מחליפים לו את הפורש הישן בפורש החדש עם תוספת קטנה. הם אחרי זה מכרו את הפורשים הישנים לחברות אחרות, לאנשים אחרים, גם על זה הם הרוויחו כסף, גם כאן הרוויחו כסף. זאת אומרת, מהלך ממש גאוני, אבל זה בונוס, זה לא קשור לסרטון הספציפי הזה. עוד דוגמה, איך חברת רכבת יכולה לתת ללקוחות להרגיש שברכבת טוב יותר מאשר בכל שאר המקומות. מה הם עשו? שימו לב, באחד התחנות באירופה, הם שמו תאים, כאשר על תא אחד כתוב מושב במטוס, על תא שני כתוב מושב באוטובוס, ועל תא שלישי כתוב מושב ברכבת. כאשר אתה יכול להיכנס לתוך התא הזה, לשבת ולראות שבתוך האוטובוס אתה יושב ככה, בתוך המטוס אתה יושב ככה, וברכבת אתה יושב כמו בן אדם, לרווחה, ואין לך שום מגבלה, לא ללגליים ולא למשהו אחר. זאת אומרת, שוב, להביא את המוצר שלך עד ללקוח, במקום איפה שהוא נמצא בו. בעלי חנויות לחיות משתמשים בכלי הזה, בשיטה הזאת. אם למשל לקוח כלשהו מפקפק, לקנות חתול, לא לקנות חתול, לקנות כלב, לא לקנות כלב, אומרים להם, קח את הכלב לשבוע אצלך בבית. אם תאהב, אחרי זה תשאיר אותו, לא תאהב, תחזיר לנו אותו. זאת אומרת, בן אדם בזמן המשחקים האלה עם כלבים או עם חתולים כל כך מתרגל אליו שהוא כבר לא רוצה להחזיר אותו. זאת אומרת, שוב, לתת לקוח לגעת במוצר, לגעת במה שאתה מוכר. So, המשימה שלכם, למצוא או להמציא איזושהי שיטה שתאפשר ללקוח שלכם לטעום, למדוד, לעשות טסט דרייב של המוצר שלכם. קדימה.